פרשת ראה, אנחנו יום חמישי. כך הנה יש לך פה חוק לישראל הרב. אנחנו בכתובים עכשיו, בכתובים. אהבה לנו עזרת מצר ושב תשועת אדם. יפה. אנא תן לנו אתה עזרה. אומר המתרגם, אב לן סעדה מן מעיקה דמגן פורקנה דבר נשא. אהבה לנו עזרת מצר. אתה תיתן לנו עזרה מהצרות. ושב תשועת אדם. אם אתה חושב שיש איזה מישהו בעולם שיכול להושיע אותך, בחלומות, אנא תן לנו את עזרה נגד צוררנו, כי שב תשועת אדם. באלוהים נעשה חיל, והוא יבוס צורנו. יפה. מה זה חיל? הכוח שלך זה הכל מהקדוש ברוך הוא. כן, רק באלוהים נעשה חיל. אומר המתרגם, באלה נעביד חילה. והוא ידושש מעיקנה. אלה שמעיקים לנו, הוא ידוש אותם. זה נקרא יבוס צורנו. רק באלוהים ישראל, והוא ירמוס. יבוס אומר גם כן מלשון רמיסה. הוא ירמוס צוררנו. עכשיו זה בכל דבר. זה בפרנסה, בזוגיות, לחתן ילדים, בריאות, רבי עוזי, שכנים, מחברים. מה שאתה רוצה. כל מה שאתה רוצה, תבקש ממנו. יש דברים שהבן אדם, אתה יודע, דברים גדולים, אומר אני אבקש מהשם. הדברים כאן, אם אני מסתדר לבד, זה לא בעל אמונה. אבל מה, אני אטריד את הקדוש ברוך הוא על דברים קטנים, על חנייה, על שטויות? לא, לא שייך. עם השכנים אני אסתדר, אני כבר יכול להסתדר. דברים שלא בשליטה שלי אני צריך את הקדוש ברוך הוא. אבל דברים שאני יכול להסתדר, לא. זה אל בינתך אל תישען. בכל דבר אתה צריך את הקדוש ברוך הוא. מהדבר הכי קטן, הדבר הכי גדול. למנצח, לדוד מזמור, אלוהי תהילתי, עלה תחרש לשבחה על יד דוד, תושבחתה אלוהים שבחתי לא תשתוק. לכן הקדוש ברוך הוא מביא לך בעיות, שתקרא לו, לא שתסתדר לבד. כן? המזמור אשר חיבר דוד בשביל המנצח במקדש ואמר, אלוקיי אשר בך אני מתעלל ומתפאר, אל נא תשתוק לצוררי ישראל, כי פי רשע ופי מרמה עליי פתחו, דיברו איתי לשון שקר, ארום פומה דרשיה ופומה, כן? דנכלה, עליי פתחין, מלילו עמי, לישן דשקר. יפה. כי הרשע ואיש מרמה פתחו עליי פיהם, ודיברו איתי בלשון שקר. ודיברי, תראה מה זה דוד המלך, כמה סבל, אה? אפשר להבין מה זה החיים של דוד המלך. ודברי שנאה סבבוני, וילחמוני חינם. שמעת? חינם, חינם, שנאת חינם. וממללי סנותה חזרו יתי, והגיחו עמי מגן. בדברי שנאה הם מקיפים אותי ולוחמים בי. הלא חמס בכפיי. תודה רבה. משנה, בכורות. יש בכור לנחלה ואינו בכור לכהן. הנה, בא בדיוק בא הכהן. כן? יש בכור לנחלה, מה זה נחלה? כן? זה ליטול פי שתיים. כן? אז יש בכור שהוא לנחלה, הוא ייקח פי שתיים, אבל הוא לא בכור לכהן. יש בכור לכהן ואינו בכור לנחלה. יש בכור לנחלה ולכהן, ויש שאינו בכור לא לנחלה ולא לכהן. איזו בכור לנחלה ואינו בכור לכהן? הבא אחר הנפלים, יפה, שיצא ראשו חי. מצוין, כן? זאת אומרת, אישה, במהלך ההיריון, העובר יצא, הראש יצא, אז זה כאילו עברה לידה. אז יש פה פטר רחם. זה הבכור היה צריך להיות לכהן. אבל אחר כך היה נפל, מת. התינוק שיבוא אחריו, הוא בכור לנחלה. הוא ייקח פי שתיים. למרות שהוא לא בכור לכהן. זה נקרא בכור לנחלה, ולא לבכור לכהן. ולמה? הוא בכור רק לזה. לא לדברים אחרים. לקחת פי שתיים בירושה, לא. על זה אנחנו מדברים. נחלה זה פי שתיים בירושה. כן, לתענית בכורות למשל, שיש בפסח, הוא צריך לטענות. כן. איזה הוא בכור לנחלה, ואיזה אינו בכור לנחלה. הוא מחבא אחר נפלים שיצא ראשו חי, כן, הוא בן תשעה שיצא ראשו מת, והמפלת כמין בהמה חיה ועוף, דברי רבי מאיר. וחכמים אומרים, עד שיהיה בו מצורת אדם. אם זה לא צורת אדם, אז תראה מה זה, איך אישה יכולה להפיל סוג של בעל חיים? איך? כי היא חשבה על הבעל חיים הזה. בשבת הביות, לא יודע מה, זה לא שהיא חשבה על זה. התפעלות אפילו, כן? התפעלות, שהיא מתפעלת, וואו, איזה גדי יפה.
מתפעלת, איזה גדי יפה, איזה טווס יפה, איזה משהו כזה. אז העובר שיכול להתעבר בה, יכול להיות מצורה של בעל חיים הזה. כמו המעשה עם הקושי, שהיה בתקופה של רבי עקיבא, שאישה הוא לבן, והיא לבנה, איך היא באה להם ילד קושי? אמר להם, היא חשבה על איך בא הוא מנשה, איך בא... לילו נשמת אסתר בת חיית ועדנה. טוב, תמוד בצד פה. עדנה בת אסתר, יוסף בן אסתר, ורח הנולד. משרה אפרת בת עליזה. טוב. אוטוטו נחזור על כל הדברים פה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. גם. טוב. שיצא ראש עומד, רבי מהם, וחכמים אומרים, עד שיהיה בו מצורת אדם, המפלת סנדל, או שיליה, ושפיר מרוקם, ויוצא מחותך, הבא אחריהן, בחור לנחלה, ואינו בחור לכהן. מי שלא היו לו בנים, ונשא אישה שכבר ילדה, כן? עודה שפחה ונשתחרה, עודה נוחית ונתגרה, מי שבת לישראל ילדה, בחור לנחלה ואינו בחור לכהן. יפה. רבי יוסי הגלילי אומר, בחור לנחלה ולכהן, שנאמר פטר כל רחם בבני ישראל, עד שיפטרו רחם מישראל. מי שהיו לו בנים, ונשא אישה שלא ילדה, כן, ונתגיירה, לא, אז מי שהיו לו בנים, ונשא אישה שלא ילדה עדיין, נתגיירה מעוברת, נשתחרה מעוברת, ילדה, היא, תראה, משנה ארוכה היום, והיא ולוויה, היא ואישה שכבר ילדה, וכן מי שלא שעתה אחר בעלה שלושה חודשים ונישאת וילדה, ואין ידוע אם הוא בן תשעה לראשון או בן שבעה לאחרון, הוא נקרא בכור לכהן ואינו בכור לנחלה. איזה הוא בכור לנחלה ולכהן? המפלת שפיר מלא דם, מלא מים, מלא גנינים, המפלת כמין דגים וחגבים, שקצים ורמסים, המפלת יום 40, הבא אחריהם בכור לנחלה ולכהן. יפה. למה? כי לפני 40 יום זה לא, זה לא כלום. עכשיו בוא נראה את המשנה עם המפרשים בפנים. אז יש בכור, אני עכשיו מסביר בפנים, אתה הכהן, יש לנו פה כמה כהנים היום, תלמד טוב את ההלכה הזאת. יש בכור לנחלה, דיטול פי שתיים, אתה שומע שאומר לך נחלה, זה הכל בשביל הירושה. ואינו בכור לכהן, שאינו חיה בפדיון חמש סלעים, ויש בכור לכהן ולא בכור לנחלה. טוב, כל זה אמרנו. אז אומר, אז עכשיו, איזה הוא בכור לנחלה, שהוא לוקח פי שתיים ואינו בכור לכהן, הבא אחר הנפלים, שהייתה מעוברת, לדוגמה תאומים, שיצא ראשו חי, לפני שקלו לו חדשיו, והחזירו, ונולד השני אחר, שקלו לו חודשיו מקודם, זה האחרון בכור לנחלה, כדכתיב, ראשית עונו, דהיינו שאביו מתעונן עליו, יצא נפל, שאינו דווה עליו, וממילא לא הפסידו, כיוון שיצא נפל, אבל עניין חמש סלעים, בפתר רחם, טליה מילתא, והנפל פתר, והנפל פתר את הרחם, יפה. אז אם הוא, או? תשמע, אתמר, אתה בוא, הגזמת קצת, יודע? שמשמור אותך. אז אומר, יצא נפל שאינו, הוא לא כואב לו. למה? הוא לא מושקע בו, נפל, בסדר? האישה עברה לידה, זה קשה מאוד, אבל, כן, הוא לא דווה עליו, הוא ממילא לא הפסידו, כיוון שיצא נפל. אבל מכיוון שהוא בכל זאת יצא מהרחם, הוא פתר את הרחם. אבל לעניין חמש סלעים, פטר רחם טליה מילתא, והנפל פתר את הרחם. אז באמת הוא לא משלם, כי הוא נפל, הוא מת, אבל הוא פתר את הרחם. אז זה שבא אחריו, הוא בכור לנחלה, ולא בכור לכהן. כן. אז הוא בכור לנחלה. וכן בן תשעה שיצא ראשו מת. שמעת? והחזירו ויצא אחיו. שמעת? היה לה בובה לשתיים בבטן. כן? בן תשעה שיצא ראשו מת והחזירו. החזיר את הראש. חזרה לרחם. ויצא אחר כך אחיו. דראשון אינו חשוב שאין לב אביו דווה עליו. אבל בן תשעה חי שהוציא ראשו והחזירו ויצא אחיו. הוא מת מי שהוציא ראשו ראשון, הבא אחריו גם כן בכור לנחלה, נמי. לא, הבא אחריו בכור לנחלה, נמי לא אבה.
דלב אביב דווה על מי שמת, והמפלת כמין בהמה, או חיה ואוף, וגם כן הבא אחריו, בכל הנחלה, אין הלב דווה עליו, ואינו בכור לכהן. דברי רבי מאיר, וחכמים אומרים, אינו פותר את הבא אחריו מפדיון הבן, עד שיהיה בו מצורת אדם. כן? המפלת סנדל, מה זה סנדל? חתיכת בשר כסורת סנדל, שאין בו צורת איברים. זה חתיכה של גוש בשר כזה. או שיליה, כן? כמין חתיכת בשר שיוצא ממנו דקין. הרי השיליה זה איפה שהעובר נמצא. ושפיר מרוקם, זה שפופרת של ריקום הוולד. ויוצא מחותך, הנה עכשיו זה מחותך, שמעת? שנחתכו איבריו. הבא אחריהן, בכור לנחלה, ואינו בכור לכהן. גם לדעת חכמים, זה לא פליגי, אלא בחמין, באמה חיה ואוב. מי שהיו לו בנים, ונשא אישה שכבר ילדה, כן? מי שהיו לו בנים, עכשיו בוא נראה מה המשנה כאן אומרת. איפה אני? הנה. מי שלא היו לו בנים, כן? הוא עכשיו פעם ראשונה מתחתן, רווק. אבל הוא נשא אישה שכבר ילדה, מתחתן עם איזה אלמנה או גרושה. דלעניין נחלה, תליה מילתא באב. בלעניין כהן, תלה רחמנה בפתח רחם. יפה. אז מצד שהוא הבן ראשון שלו, הוא בכור לנחלה, כן? אבל הוא לא בכור לכהן, כי היא כבר ילדה. כי היא כבר, הרחם שלה פתר אותה, אבל שהיא באה, שהיה לה לידה עם בעל אחר. עכשיו היא מתחתנת איתו, אז הילד שנולד לו, הוא בכור לנחלה. הוא ירש אותו. כן? כי הוא יקבל? פי שתיים. פי שתיים. יפה. האם בכלל הילדים אחרים לא יורשים ממנו? לא קשורים אליו? מי? מה שילדה קודם. זה לא קשור אליו בכלל, מה השאלה? הודה שהפכה ונשתחרה, כן? אחר לידת ראשונה ונישאה, שמעת? היא ילדה כבר, הודה שהפכה ונשתחרה, אחר לידה ראשונה ונישאה, וכן הודה נוכרית ונתגיירה, ואחר כך משבאת לישראל ילדה, הבן בכור לנחלה, כיוון שלאביו עבר ראשית עונו, אבל אינו בכור לכהן. דבלת שילדה, בהודה שהפכה או בהודה גויה, הם פתרו את הרחם שלה. זאת אומרת, אתה לא יכול להגיד, בוא ניקח גיורת, כן, שהיא בגיל 23 התגיירה, אבל כבר בגיל 21-22 היא התחתנה, והביאה ילד לעולם שהייתה גויה. עכשיו היא התגיירה. אז הייתי אומר, גר שנתגייר כתינוק שנולד דמי, ואז עכשיו היא התחתנה עם מישהו יהודי, והבן שלה, נגיד לו שהוא בכור, כי היא בריאה חדשה, לא. מכיוון שהרחם שלה כבר עבר לידה, אז הבן שיבוא אחר כך הוא יהיה בכור רק לנחלה ולא בכור לכהן. מה? החמש סלעים שצריך לתת לכהן, לא עושים לו פדיון. הוא לא צריך פדיון. לא? כך, בריאה חדשה זה לגבי תשובה, לגבי הרבה דברים, אבל לא מצד הגוף. הגוף עבר לידה. מה אומר הרב? כי אצלם הולכים גם לפי האבא וגם לפי האמא. אז כל בכור הוא נתן להם להרגיש מה זה. לכן אומר, הודעה נוכרית ונתגיירה, ואחר כך בת לישראל וילדה, הבן הבכור הוא לנחלה, כיוון של אביו הוא ראשית עונו. אבל אינו בכור לכהן, דבלת שילדה בהודה שפחה, או בהודה גויה, אבי פטר רחם. הוא פתר, רבי יוסי גלילי אומר, אבל עד שנולד לישראל, בכור לנחלה ולכהן. שמעת? הנה רבי יוסי גלילי חולק. הנה, הוא הולך איתך רבי אריה. הוא כיוון לדעתך. כן? רבי יוסי הגלילי אומר, הוא בכור גם לנחלה וגם לכהן. שנאמר פטר כל רחם בבני ישראל, עד שיפטרו רחם מישראל. אבל בנים של נודולה בהודעה, בגיוטה, לא פטרה. מה שילדה שהייתה גויה, גויה. עכשיו היא התגיירה, הרחם שלה חדש גם כן. יפה, אה? אהבת את רבי יוסי הגלילי. אז צריך ניסוע עליו לדלתון, להגיד לו, ישר כוח. עוד הפעם, זה שההלכה לא כמותו, זה לא אומר שהוא לא צודק. אתה צריך להבין. שהמשנה אומרת לך, זה אומר ככה, זה אומר ככה, שתיהם, אלה ואלו דברי אלוקים חיים. זה לא מרץ וליכוד פה. לא, בסדר, אבל מתנהגים כמו אחד מהם, הם יכולים להיות הפוכים אחד מהם.
יכולים להתנהג, כי בשביל שאתה לא תתבלבל, אמרו לך ככה, אבל יש זמנים ויש מקומות שגידו לך הלכה ככה. נפקא מינה, איפה שרבי יוסי הגלילי גר, הלכה כמור. בקול רם, כי שומעים אותך, תדבר חזק. אה, כן, יפה. טוב, ברוך השם. בסדר. פטר רחם, פטר כל רחם בבני ישראל, עד שיפטרו רחם מישראל, יפה. מי שהיו לו בנים ונשא אישה שלא ילדה, עכשיו זה הפוך. כן? הוא כבר יש לו בנים, יש לו כבר יורשים. אבל עכשיו הוא לוקח אישה טריה, חדשה, כן, אישה שלא ילדה, וכן נתגיירה מעוברת, ובעלה אימה. שמעת? היא נתגיירה, כמובן שתהיה, ובעלה אימה, נשתחרה מעוברת, ובעלה אימה, כיוון שאורתו שלא בקדושה, לאו בר נחלה הוא. למה? כי תחילת ההיריון היה לא בסדר. וסוף ההיריון היה שהיא חזרה בתשובה או התגיירה. כן? אז אומר, אין פה בחור לנחלה. כן, שלא בקדושה, לכן כיוון שאורתו, הכוונה הביוץ, הכניסה להיריון הייתה שלא בקדושה, לאו בר נחלהו, והווה בכור לכהן, דפטר רחם בישראל, דגבי זרע עקום, רחמנה הפקרה, הכוונה הפקיר אותו, שנאמר עליהם, זרמת סוסים, זרמתם. ילדה היא וכהנת, דהיינו, הייתה בת ישראל מבקרת, שילדה ביחד עם בת כהן, מבקרת, ונתערבבו הולדות. כן? אז בבית חולים היו במחלקה אחת ישראלית וכהנת. עכשיו הישראלית חייבת בפטר רחם. הכהנת פטורה. עכשיו לא יודעים הילדים מי של מי. ודאי. גם כהנת וגם לוי היא פטורה מפדיון. אדם מתחתן עם כהנת, אפילו שהוא ישראל, אבל אמא שלו, אמא של ילד כהנת, הם פטורים מפדיון. גם לוויה. כן? ואי ולוויה, בת ישראל מבקרת, שילדה ביחד עם בת לוויה, גם היא מבקרת, כן? ואישה שכבר ילדה ונתערבו, או אישה שכבר ילדה פעם, עם אישה שפעם ראשונה לידה שלה, זאת שילדה כבר פעם, אז היא כבר פטורה, אבל עכשיו זה יתערב עם אחד אחר. אז בקיצור שלוש אפשרויות. אחת שכבר ילדה, או כהן שמבקרת, או לוויה שמבקרת, עם ישראלית. וכן מי שלא שעתה אחר בעלה הראשון שלושה חודשים ונישאת וילדה, שהבלד ודאי בכור לאמו, יודעים שהוא 100% בכור, אבל לא יודעים מי האבא. אם הבלד הוא בן 9 לראשון, היא גמרה 9 חודשים, או בן 7 לאחרון. בכל אלו בכור לכהן, דאב מחויב ב5 סלעים, כיוון שוודאי אשתו ילדה בכור. ובספק בן תשע פודה את עצמו לכשיגדל, ואינו בכור לנחלה, אבל לנחלה הוא לא. למה? כי לא יודעים מי אבא שלו. ואיזה הוא בכור לנחלה ולכהן, אפילו בפילה, זאת אומרת, יש מצב שגם היא עברה הפלה, זאת אומרת, כל אישה שזה לידה ראשונה שלה, כן, שזה גם לידה ראשונה וזה בשבילו גם לידה ראשונה לאבא, אז זה בכור לנחלה ולכהן. אבל במצב שאישה הפילה, רק היא הפילה תוך 40 יום, אז לפני, כיוון שהיא עדיין לא עברה ל-40 יום, אז כל מה שהפילה זה כמו נישה נידה. זה לא נקרא נפל. זה לא נקרא כלום. רק אם היא מפלת ליום 41, עכשיו מתחילים להגיד, היא תשב גם לזכר וגם לנקבה. אבל אם היא מפילה תוך 40 יום, אז זה לא נקרא הפלה. זה לא נקרא כלום. אפילו שהרופאים אומרים לך, זה הפלה, השבוע השלישי, שבוע רביעי, חמישי, אנחנו בהלכה לא מתחילים זה בתור הפלה. זה נקרא, עברה מה שנקרא מחזור רגיל. למה? כי רק אחרי 40 יום של יצירת הוולד, מתחיל במוח גלי מוח חשמלי. עם ה-EEG אפשר לבדוק רק מיום ה-40. תראה מה זה, המשנה שנכתבה לפני 2000 שנה. אומר לך, ביבי, המפלת ליום ה-40, אז תשב לזכר ונקבה. אבל אם היא מפילה לפני, זה נידה רגילה, יושבת רק נידה. נכון. לכן ולד זה גימטרייה 40. מתי יש לו דין של ולד? אחרי 40 יום. לא לשבת, לשבת נקיים.
כי אם אישה יולדת זכר, שבוע. יולדת נקבה, שבועיים. ואם זה נידה רגילה? שבוע. עכשיו, אם היא מפלת לפני 40 יום, אז זה לידה רגילה. אבל אחרי 40 יום, היא תשב גם לזכר ונגיד, היא צריכה לשבת שבועיים. למה? כי אולי זה זכר, אולי נקבה. מה איפה יש שלושה שבוע? לא, לחמור שבהם. תשבת לנקבה. איזה בכל לנחלה בכהן, אפילו בפילה, המפלת שפיר, אור הוולד, מלא מים ומלא דם, או מלא גנינים, כמובן, כל מיני גוונים, מלא תולעים, לא יודע, מלא שהשפיר עשוי, וכן המפלת כמין דגים, חגבים, שקצים, דלאו ולדם, שלא נאמר בהם יצירה, וכן המפלת ליום ה-40, דאין יצירת הוולד עד למחרתו. זאת אומרת, עד 40 יום זה עדיין לא ולד. למחרת? שינוי מצב. ב-40 יום זמן יצירת הוולד. איך הם ידעו את זה? אה? איך ידעו את זה? הדוקטורים שלנו בקושי יודעים משהו. בכל אלו ולד הבאכם, בכור לנחלה ולכהן, גמרה. ידעו חביבי הכל, ידעו. ידעו שלתינוק מפריע הכל. שאמא מעשנת. כבר חזלדום, חביבי, התינוק יודע הכל. כמו שאמרו לך ביום ראשון, ביום הכיפורים עוברת ומריחה ריח. אז אומרים, צריך ללחוש לה באוזן. תדבר איתה, למה ללחוש לה? כי התינוק לא שומע צורך, הוא רק לחישה הוא שומע. כי הוא במקום שקט. לכן זה לא תלוחש לה. כי ברגע שאישה בהיריון, מי שמפעיל אותה זה הילד, זה לא היא. ברוך השם. גמרא, בחזקת שלא נפדה, כן? איתמר, מה הכוונה? איתמר, הפודד בנו בתוך 30 יום, רב אמר, בנו פדוי. ושמואל אמר, אין בנו פדוי. למה? כי לא הגיע? לא הגיע אז מה? כן? אז איתמר, הפודד בנו בתוך 30 יום, רב אמר, בנו פדוי. שמואל אמר, אין בנו פדוי. תמיד יש מחלוקת, רב ושמואל. מי היו שלושת התנאים? שלושת, הם המורים, לא תנאים. באותה תקופה, רב, שמואל ורבי יוחנן. כן. רב, המחלוקת שלהם זה שורשי נשמות, זה לא, אתם לא יכולים להבין את זה. שמואל, למה הוא נקרא שמואל? שמואל זה צד שמאל. שמאל זה הגבורה. לכן הלכה כמו שמואל בדינים, מידת הדין זה שמואל, זה שמאל. רב הוא רב חסד. להציל אותך מייסורים זה החסד של התורה, לכן רב הוא בימין. ורבי יוחנן זה אכן, זה התפארת, זה באמצע. שיש ביניהם מחלוקות, רבי יוחנן. עכשיו רבי יוחנן לכן זה התלמוד של ארץ ישראל, תלמוד בבלי. תלמוד ירושלמי. בטבריה הוא חיבר אותו, זה רבי יוחנן. הוא מידת התפארת. לכן במילה יוחנן יש את המילה נוי וכן. זה יוחנן. לכן הוא הכי יפה היה בעולם, כן, רבי יוחנן. הוא היה לה גם נוי וכן. זה אכן רבי יוחנן, כי הוא מידת התפארת, שזה היופי. אז אכן, כל אחד בשורש נשמע, שמואל זה אותיות שמאל, הוא בדינים, רב, חסד בימין, ויוחנן באמצע, הוא מכריע ביניהם אם הם חולקים. ידעת את זה, רבי? איך ההלכות נפסקות? זה כך אומר רבנו ארי ז"ל. איי, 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 שאתה לומד את הגמרא עם השורשי נשמות של התנאים, של המוראים, אתה מבין כל אחד בא, פתאום אתה רואה את התורה, וואו, למה זה ככה ולמה זה ככה ואיך זה ככה ואיך זה ככה. בטח. כן. לא, לא, פה מדובר על פדיון הבן, אם פדו אותו או לא, לפדות או לא, אם הפדיון, אם עשו את הפדיון לפני 30 יום, אם זה בסדר או לא. מה? לא יודע, הקדימו, צריך לנסוע, לא יודע, בן אדם לא יודע את ההלכה. עשה, אמר חביבי, עד שזה אני פודה אותו עכשיו. אז לא יודע למה, הוא ככה החליט.
כן, כן. לכן, אז אומרת הגמרא, ברוך הבא, בחזקה שלא נבדה, איתמר, עוד הפעם, הפודה את בנו בתוך 30 יום. רב אמר בנו פדוי, ושמואל אמר, אין בנו פדוי. דכולי עלמא, אם פדה אותו מעכשיו, אין בנו פדוי, כי דכתיב מבין חודש תבדה, כך אומרת התורה. לכן שמואל זה דינם, הלכה כמותו בזה. אמר שיהיה פדוי לאחר 30 יום, והתנאו למאות, הוא אמר, אני נותן את הכסף עכשיו, אבל הפדיון יהיה אחרי 30 יום. והמאות עדיין אצל הכהן. זה ודאי בנו פדוי. כי פליגי, לאחר 30 יום, ונתעכלו המלות. זאת אומרת, המאות נתן אותם אצל הכהן. ואמר לו, המאות שלך, אבל אחרי 30 יום, תוכל להשתמש בהם. אבל מה קורה אם הכהן ישתמש בהם לפני שעברו 30 יום? זה מה שאומר. כי פליגי אחר 30 יום, ונתעכלו המאות. הוא כבר בזבז, ברוך הבא. הוא בזבז כבר את הכסף, מה עדי? רב אמר, בנו פדוי. למה? מי דידווה? הקידושי אישה. כמו בקידושי אישה. נתן לה את הכסף מעכשיו, את מקודשת ככה וככה, והיא הלכה בזבזת הכסף. כן? מי דידווה? הקידושי אישה. אתם, לאו על פי, לאו על אף גב שנתעכלו המאות אבי קידושים. לדוגמה, איך זה הכוונה? שאם בן אדם בא לאישה, אמר לה, את מקודשת מכאן ועד 30 יום, כן, מקודשת, כן, מה הכוונה? את מקודשת מכאן עד 30 יום, אבל היא לא חיכתה ל-30 יום, כן, היא כבר אחרי שבוע לקחה את הכסף, בזבזה אותו. אז שיבוא יום ה-30, שעכשיו היא צריך ליפול לקידושין, כבר אין לה ביד כלום. אז בזה אני אומר שהיא כן מקודשת. אך הנמי, לא שנה, אומרת הגמרא, אולי גם פה נגיד, הוא אומר לו, חביבי, קח את הכסף הכהן, כי אני לא אראה אותך ביום ה-30, אבל מעכשיו אני נותן לך את הכסף, ומי ביום ה-30 יהיה הפדיון, והוא בינתיים בזבז את הכסף. אז אולי נגיד שזה כמו קידושי אישה, כן? שמואל אמר לך, אתה בידו לקדשה מעכשיו, כן? שמה, הוא אומר, אתה לא יכול להשוות את זה לקידושי אישה, למה? מאיזה סיבה שהוא רצה שיהיה איזה תנאי בעולם, אז הוא אמר לה, את תהיה מקודשת לי מעכשיו לעוד 30 יום, קחי את הכסף עכשיו. אבל תיאורטית הוא יכול גם לקדוש אותה עכשיו. מכיוון שגם עכשיו הוא יכול, אם הוא ירצה להגיד לה, את מקודשת, היא תהיה מקודשת, אבל בפדיון הוא לא יכול להגיד לו, אני עכשיו רוצה לבדות. כי לא הגיע הזמן, שם אני מוגבל בזמן. לכן בקידושי אישה זה תופס, שהגיע היום ה-30 ואין לה כסף, אבל בפדיון, אם אין את הכסף, אומר שמואל, זה לא תופס. יפה. כן. שמואל אמר לך, אתה בידו לקדשה מעכשיו. שאם רוצה, יכול לקדש אותה תקף ומיד. אבל אחה, לגבי פדיון, אין בידו לפדות אותו מעכשיו. ואף על גב, דקאי מלן, דכל אחד, דפלי כרב ושמואל, הלכתה כרב באיסורי, וכשמואל בדיני. אחה, הלכתה כבתי דשמואל, אפילו שיש לנו בכל דבר, עכשיו פה זה איסורי, שזה לגבי הפדיון. תמיד הלכה כמו רב, אבל מכיוון שזה גם כן קצת ממון, יש פה הכסף, מה קורה איתו? הלכה כמו שמואל. תנן, מת בתוך 30 יום. אף על פי שנתן לכהן, יחזיר לו 5 סלעים. אז לפי שמואל, שאמר חביבי, קח את הכסף, התינוק. אז על מי אנחנו מדברים? על אבא. אבא, מה קשור לאבא? פדיון אבא. לא. הוא נתן לו כסף של הבן. לא, לא, לא. אם האבא מת, הכסף נשאר, כי צריך לבדות אותו. אם לא הילד, אם עכשיו אני לא פודה אותו, הילד צריך לבדות עצמו. אז הכסף עולה, נשאר לאבא. פה מדובר שהתינוק מת. אז אם התינוק מת, אז לא צריך פדיון. אם לא צריך פדיון, תחזיר את הכסף. זה הכוונה. לכן אומרת, אתנן, מת בתוך 30 יום, אבל עד. אף על פי שנתן לכהן, יחזיר לו 5 סלעים. תאמה, דמת. הלא מת, בנו פדוי. אחה במאי עסקינן. הכהן מחר נוסע, הוא לא יהיה פה. מה, כל כך קשה להבין שיש מצבים שהם לא טריוויאליים, הם לא פשוטים כמו שאתה רגיל? אין, עכשיו יש לי כהן. עוד פעם, הוא לא יהיה. הכהן בפדיון. עכשיו אני תופס את הכהן, עושים את הטקס, תיקח את הכסף בשבילך, אבל רק עוד 30 יום מה שאנחנו עושים עכשיו יחול. מה הבעיה?
כל כך קשה? הוא מהגבעה הצרפתית, בסדר. דינה קשיה. טוב. אחא במה יסקין הדינו למרות, תשמע, תשמע מהמשנה שלנו דקטני, דקטני, מת. עכשיו הנה, מת האב בתוך 30 יום. עכשיו מת האב, בחזקת שלא נבדה, עד שיאמרו לו שנבדה מכלל, שאם אמרו שפדאו פדוי, בקשה לשמואל, טוב, אתם נמי דהתנאו למאות בינם. אבל עוד פעם, גם כן זה תופס, רק בתנאי שביום השלישי המאות יהיו במציאות. תנה תנה, תנה תנה כמה דרב, יהודה, הפודה את בנו בתוך 30 יום, בנו פדוי. אמר לשמואל, אין בנו פדוי, ואת אמרת בנו פדוי? ואף על גב דקיים עלן כרב באיסורי וכשמואל בדיני, אחא הלכתה כבתי דשמואל. אומרת הגמרא עוד הפעם. הוא לפדות, היינו, שלא נבדד אתה, הוא בנו לפדות. זאת אומרת, יש לנו שתי בכורות, גם אבא וגם הבן שלו. ועכשיו יש רק 5 סלעים. ועכשיו הסבתא אומרת לבן שלה, אתה יודע, עכשיו אתה הולך לפדות את הבן שלך, אבל אבא שלך גם אותך לא פדה. אז את מי לפדות ראשון? האדם יפדה את עצמו או יפדה את הבן שלו? הוא לפדות, אומרת הגמרא, הוא לפדות, היינו שלא נבדה, הוא בנו לפדות, הוא קודם לבנו. למה? עכשיו תפדה את עצמך, אתה יודע מה איתך, מחר הבן שלך יפדה את עצמו. תנו רבנה, הוא לפדות, הוא בנו לפדות, הוא קודם לבנו. רבי יהודה אומר, בנו קודמו, שמצוותו על אביו, ומצוות בנו עליו. אומר לך, יש איתה אחרת, מה פתאום? אתה. אתה עכשיו מצווה בעליך, אתה צריך לפדות את הבן שלך. מה הקשר? אבא שלך היה איתו בעיה. הוא לא פדע אותך, אז אתה תבדה את עצמך, אבל עכשיו באה לך מצווה שאתה צריך לעשות לבן שלך, פדיון. אבל נראה, אבא שלא לא פדע, המצווה חוזרת אליו. אחד. אם אבא שלא לא פדע אותו, המצווה חוזרת אליו. בסדר. אבל עכשיו... זה בדיוק השאלה, אבל עכשיו יש לי את הבן שלי, אני עכשיו צריך לבדות את הבן, אז מה אני אעשה? אז בגלל שאבא שלו עשה טעות, הוא גם יעשה עכשיו את הטעות? לא טעות, תפילה, אתה לא חזר, לא טעות. תתקן את עצמך אחר, המצווה, מה? רבי יהודה אומר, מי אמר שהלכה כרבי יהודה? אז בוא תשמע. אמרנו לך, מה זה הלכה? הוא לפדות, אתה שומע? הוא בנו לפדות, הוא קודם לבנו. עכשיו, תנו רבנן, הוא לפדות, הוא בנו לפדות, הוא קודם לבנו. רבי יהודה אומר, בנו קודמו, שמצוותו על אביו, ומצווה בנו עליו. ואמר רבי ירמיה, הכל מודים, איך דלקה אל החמש סלעים, הוא קודם לבנו. מה הייתה מה? דמצווה דידי עדיף, כפליגי, איך הדעיקה 5 משועבדות ו5 בני חורים. רבי יהודה סבא, מלווה הכתובה בתורה, ככתובה בשטר דמיה, ונמצא שטר הכהן, שהוא מן התורה, קודם לשטר החוב שביד אחרים, ודידי עזיל, ותריף ממשבדה, ולכן פודה קודם כל את עצמו, תחילה, בשטר שביד הכהן, והכהן תורף בו את החוב לאחרים. זאת אומרת, אם יש לי רק 5 סלעים, אז ודאי שהוא קודם לעצמו. 5 סלעים, הוא קודם לעצמו. אבל אם יש לי 5 מזומן, כן? 5 מזומן, ויש לי עוד 5 משובדים באיזה שטר, אז בשטר תבדה את עצמך, ובחמש תבדה את הכהן. ובענה 5, בני חורין, פריק ל... יפדה את הבן שלו, ואחר כך פודה את בנו, ממעות שבעין. ורבנן סברי, מלווה הכתובה בתורה, לאו ככתובה בשטר דמיה, ילקח מצווה דידי עדיף. טוב, יפה, איזה סוגיות יש בחיים. זוהר, תנה, בשעתה דקודשה ברוך הוא אשגח באלמה, בוא תראה אופר שהקדוש ברוך הוא משגיח בעולם. וכמה דמתקשרין ובדון דבני נשב, הקדוש ברוך הוא רואה שהמעשים של האנשים טובים הם, הוא רואה את יואב, הוא רואה את הכהן, רואה את בנימין, את אריה, את כל החברים פה, רואה אותם, איך הוא שמח. מסתכלל קולינו ננפין באנפין סטים, הנו מתברכין כולהו. כל העולם יורד שפע, כל העולם מתברך אופר קי. מה הייתה מה מתברכן? משום דה מסתכלין אלין בילין באורך משאר. דה לא סטן לי מנה ושמאלה. הדעות הכתיב, ישר יחזו פנמו. על מה הוא מדבר? מי מסתכלים? הכוונה זה הפרצופים העליונים. אתם יודעים, כבר דיברנו עשרות פעמים,
השפע של האינסוף יורד לעולם דרך מערכת שנקראת 12 פרצופים. זה ספירות שיש בהנהגה האלוקית. כמובן, כל פרצוף יש לו 10 ספירות. אז שהפנים הם אחד מול השני, יורד השפע. אבל אם זה לא יכול להסתכל על זה, כמו חברים, שתי אנשים עובדים במקום, אם הם טוב להם והם עובדים ביחד והם נהנים אחד מהשני, היצור עובד יותר טוב. אבל אם אתה בא למקום עבודה ואתה לא סובל את החבר שלך והוא לא סובל אותך והבוס לא סובל אתכם, כן? איך השפע של המפעל הזה? יסגרו אותו, זה רק שאלה של זמן, תצאו כולכם לחלט. כולכם תלכו לחלט. נכון או לא? זה הכוונה. לכן הוא מסתכלים כל הפנים, הכוונה חוכמה ובינה. כן, זה עיר אנפין. כן, בפנים סתומים, מתברכים כולו, שעל ידי הסתכלותם זה בזה, ניסה השפע. לכן שאתה מברך ברכת כהנים, יאיר השם פניו, ניסה השם פניו, כי באור פניך, זה נקרא פנים בפנים. פנים בפנים, ככה זה נקרא. מה הייתה, מה מתברכן? משום דה מסתכלים אלים באלים. על זה נאמר, ישר יחזו פניהם, ומתברכן כולאו, ומשק ינדה לדע, ואז כל העולם, הקדוש ברוך הוא משקה אותו. עד דהתברכן כולאו עלמה, ומשתקחי כולאו עלמין כאחד, וכל העולמות, כל הפרצופים הופכים להיות דבר אחד. וכדי נקרא השם אחד, ושמו אחד. הנה, עוד פירוש על שמה ישראל, מה זה שמה ישראל השם אלוקנו, שם אחד, שכל הפרצופים העליונים מסתכלים אחד על השני, והם הופכים להיות דבר אחד, מרגישים אחד את השני. זה שאנשים עושים את המעשים כמו שצריך למטה. אבל, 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 וכת חובוי דעל מסגיו, אבל שאנשים לא הולכים בדרך השם, יש עבירות, אסתים עתיקה קדישה, זה הפרצוף הכי גבוה, כן, אסתים, הוא נסתם עתיקה קדישה, כי הוא הפרצוף שקרוב לאצילות, שממנו בא השפע, הכוונה מן המעציל, מן האסוף, זה נקרא עתיקה קדישה, ולא משגיחין אנפין באפין, והפרצופים מלמטה לא מסתכלים אחד על השני, וכדן דינין מתארין באלמה, וכרסבין רמיו, השפע עולה למעלה, השפע עולה למעלה, כן, הכיסאות, הכוונה, החוכמה, בינה, הכוונה, מה שצריך לרדת למטה, המרכבות שצריך לשפע לרדת למטה, עולים למעלה, נסתם האור שלהם מהעיר, ואינו מתגלי, אינו מתגלי, ועתיק יומי נעשתים ולא יתגל ינדה עוד הכתיב חזה אבית עד דיקור סבן רמיו ועתיק יומי יתיב. פירוש אומר שהכוונה שכל השפע עלה למעלה. הכיסאות, מה זה כיסא? הכיסא והארץ אדום רגליו. הכיסא זה הכיסוי של השפע שיורד למטה, אבל הכל הושלך למעלה, כן, לכתרים העליונים. ומה נינון אבן, וכולו הכינים לו כמו בקיומה, ומה נינון אבן, אבן ועתיק יומין יתיב, ולא התגליין, אוכדן, מהבחין חייבי עלמה, רחמי לדין, ואז הרשעים הופכים את מידת הרחמים למידת הדין, תנה, מסיטרה דאמא, נפקין גרדינין, בוא תשמע אומר, מצד אמא, אמא זה פרצוף הבינה, יוצאים שלוחים דינים בעלי חוק, הממונים להניש את הקליפות, ואחדים בקליפות דגובה, ואוחוזים את הקליפות, ושלטים על רחמים, כי עכשיו הדינים שולטים על הרחמים בעולם. כמה דעת אמר, הנועדים על השם, כי השם הוא הרחמים, והם נועדים עליו. על השם ממש, שזה שם הוויה, שהוא נקרא מידת רחמים, וכדין השתקחו על מין חסרין, דלא של מין, ואז העולמות נמצאים חסרים, וכתותה התאר בכולם, ויש כתתות בכל העולמות, כן, כתותה, והמריבה מתעוררת, וכת בני אלמה מחשרין עובדון, אבל שאנשים מכשירים את המעשים שלהם למטה, מתבסמין דינין, הדינים מתבסמין ומתעברן, הם עוברים מן העולם, ומתערר רחמה, ושלטן על האובישה, דתער מן דינה קשיה, וכת מתערין רחמה, חדוותה וניחומין, משתכחין, משום דשלטין, על האובישה,
כי אין שמחה בעולמות למעלה, כמו שהרעה שולטים עליו פה למטה, הדא עוד הכתיב, וינחם השם על הרעה, מה הכוונה? הייתה, היינו בא נחמה ושמחה, משום ששם הוויה, מידת החמים, מתגבה על הרע, וינחם השם, משום דתקף ידינה, איך הוא מתנחם? שקופים את הדינים ושלטין רחמים, תנא בשעתא דמתבסמן דינין ושלטין רחמים, בשעה שהדינים נמתקים, כל כתרה וכתרה תו בקיומה, כל פרצוף כזו, כל כתר וכתר, עומד במקום שלו, ואז הוא מוריד את השפע. כתר ייתנו לך. לכן במוסף אתה בשבת, כתר. בחגים, בכתר. וכת תיבין, כל חד וחד להתראה, מתברכן כולו כחדה, ומתבסמן, אמא בקלדיתי גליפין ותיבין לסתרה, הכוונה. כל העולמות, ואמא, במיוחד אמא, זה שורש הדינים, נמתקים שם כל השורשים. כדין נקרא תשובה שלמה, וזה אז והתכפר עלמה. הדעה, אמא, בחדוותה שלמה, דעה יתווה, יפה, זה התשובה. מה זה תשובה? תשוב אי, שהאי הראשונה זה אמא ראשונה. כדכתיב, הם הבנים שמחה. למה הם הבנים? אם היא רואה שהבנים שלהם פה למטה בסדר, אז היא שמחה. למה היא נקראת שמחה? שמחה זאת להיות חמישה. אז האי, האמא, חזרה למעלה. כדי נתקרא יום הכיפורים, כדכתיב, לתאר אתכם מכל חטאותיכם, ומתפתחין חמישים תרעין, דסיטרה דגפין, חמישים שערי בינה נפטרים. יפה. הנה, כבר מתחיל לך תשובה, ראש השנה, כיפור. אור החיים. יא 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 בא יא בא יא בא יא אלך חמדך חמדה ליבי חוסנה ואל נתתלם לחמדך חמדה ליבי ואל נתתלם לחמדה ליבי וחוסנה ואל נתתלם לחמדה חמדה ליבי חוסנה ואל נתתלם לחמדה חמדה ליבי דף שין צד יקבר. שצו. פסוק י' דלת. כי אם במקום אשר יבחר השם באחת שבתיך, שם תעלה עולותיך, ושם תעשה כל אשר אנוכי מצווקה. כן? מה הכוונה? אשר יבחר השם באחת שבתיך פירוש, שלא תלגלג, לומר, למה יהיה מקומו קבוע אצל שבט אחד משבטיך, ותחשוב לקבוע מקום זולתו, אלא אין לך, אלא המקום ההוא. יפה. זה הכוונה לבית המקדש. שיבנו בית המקדש, אתה לא יכול להגיד למה הוא בחלק של בנימין, למה הוא בחלק של יהודה. שם הקדוש ברוך הוא קבע, זהו. כי אם במקום אשר יבחר, כי אם, למה? הוא כבר אומר, מה זה כי אם במקום? מה אתה בא להגיד לי? פירוש שלא תלגלג, לומר, למה יהיה מקומו קבוע? שיסתובב בית המקדש, שנה פה, שנה פה, שנה פה, מה אתה אומר רבי, אה? כן. פסוק כף. כי ירחיב אדוני אלוהיך את גבולך, כאשר דיבר לך, הקדוש ברוך הוא ירחיב את גבולך, כאשר דיבר לך, ואמרת, אוכלה בשר, כי תאווה נפשך לאכול בשר, בכל אהבת נפשך תאכל בשר, תראה כמה הוא אומר, תאכל בשר, תאכל בשר. אתה רוצה להיות בשרי. כי ירחיב, ירחיב השם גבולך פירוש, לפי שהקפיד השם על המתאבים תאווה לאכול בשר במדבר, שם כתוב וקבוע את המתאבים, מעתה עומד תאוות הבשר באיסור, לזה אמר כי ירחיב, ואמרת אוכלה בשר, פירוש, הגם שתאמר בפירוש שאתה רוצה לאכול בשר, וזה בדמיון מה שראינו במדבר, שמע, עם המתאבים במדבר, שמעו מי יאכילנו בשר, גם אמר מי, אמר כי תאווה נפשך, דמיון אמור במתאבים שאמר כתוב התאוו תאווה, אף על פי כן, מתיר הכתוב להם ואמר, בכל אהבת נפשך תאכל בשר, כן, כי בארץ ישראל אתה תאכל לתקן אותו,
במדבר זה היה משהו אחר. שם אכלת מן, אכלת לחם אבירים, זה משהו אחר. אבל פה במדבר, אתה תוכל, בארץ ישראל, עם בית המקדש, אתה תוכל לאכול בשר ולתקן אותו. חפה לף. כי הרחק ממך המקום, אשר יבחר השם אלוקיך לשום שמו שם, וזבחת מבקריך, ומצונך, אשר נתן השם לך, כאשר ציוויתיך, ואכלת בשעריך בכל אהבת נפשך. אז הנה, תמיד שאדם מתאווה, זה הנפש הבאמית, בכל אהבת נפשך, אהבת נפשך. מה הכוונה? כי ירחק, הייתי אומר, אני לא יכול לבוא להקריב, זה רחוק לי המקום. בא להתיר מה שנאסר במדבר, לאכול זולת זבחי שלמים, והתאימתם האתר בנועם דברה ואמר, כי ירחק, לזה אמר, ואכלת בשעריך. ואין צורך להביאו למקדש. אתה לא צריך להביא, זה בשר של חולין, לא צריך להביא אותו. יש מנגל, יום עצמאות, מה תעשה? מה, ביום עצמאות כולנו יהיה בבית המקדש? מספיק לנו לפני פסח היה, נכון? יום עצמאות מותר. כל השבוע שחל בו גם. אין צורך להביאו למקדש. הוא פירוש, ירחק, כלשהו עומד במקום רחוק, ומצינו שנחלקו רבותינו בפסוק ובדרך רחוקה, כן? יש מי שאומר שזה מן המודיעין, כן, יושבי מודיעין, ויש אומרים שזה פתח ירושלים, ויש אומרים שפתח העזרה, שלוש אפשרויות בגמרא. ואפשר לומר שכל אדם ששוחט בפתח העזרה בהמה, אשר יקריבו ממנה קורבן השם שאינו יכול לסבוח אל השלמים, לשם מתי יבוא לידי מקרא זה והקיימנו? לא הבנתי. זאת אומרת, בא להתיר את מה שדיברנו במדבר, כן? בא להתיר מה שנאסר במדבר, כן? לאכול זולת זבחי שלמים. ולמה, למה התיר לך? בנועם דבריו אמר כי ירחק. בגלל שרחק ממך המקום, אבל אם אתה נמצא בבית המקדש, אתה נמצא ליד, אז לא יתיר לך, זה הכוונה. כי ירחק ממך המקום, אבל אם אתה קרוב ויש מחלוקת, מה זה הפתח? אז אם זה מודיעין, מודיעין, לא, מי מודיעין, מי מודיעין. זה נקרא רחוק, ממודיעין והלאה. אבל אם אתה מתח, או יש מי שאומר פתח ירושלים, או פתח העזרה, כן, זה ודאי, הוא צריך לבוא לתת את הדמים פה. שמור כוח, פסוק כוח. שמור ושמעת את כל הדברים האלה. שמור ושמעת. שמור ושמעת. את כל הדברים האלה, אשר אנוכי מצווקה, למען ייטב לך ולבניך אחריך, עד עולם, כי תעשה הטוב הישר בעיני אדוני אלוהיך. ברוך הבא רבי שמעון. מה זה שמור ושמעת? קשה, שהיה לו לומר, שמע ושמעת. מה זה שמור? שמע. אם אתה אומר לי שמעת, שמע ושמעת. מה זה שמור ושמעת? לכן, אז אומר, קשה, היה לו לומר, שמע ושמרת. שמע ושמרת. כי אתה קודם כל שומר, שומע, ואחר כך אתה שומר את מה ששמעת. קשה שהיה לומר שמע ושמרת. ולמה הקדים שמירה לשמיע? עוד מה ריבה בתיבת את, את כל הדברים. מה זה? תגיד, הדברים. כל הדברים. מה זה? את כל הדברים. מה בא לרבות את? ובתיבת כל. עוד למה לא אמר הטבת הבנים אלא בפסוק זה. למה אתה מייחס לי דווקא פה עם שמור ושמעת את כל הדברים, למה ניטב לך ולבניך? מה העניין פה דווקא הבנים? כן? הוא צריך לומר, ומה זה כי תעשה את הטוב, הטוב והישר בעיני השם. שנראה שבא לתת טעם למאמר למה ניטב, והלא כבר קדם ואמר שמור. וגמר אומר למען, הרי שהטובה אמורה היא שכר בעד השמירה. שמעת? השכר בעד השמירה, מלבד הביצוע. והשמיעה שקדם לו הכדור, אכן הכוונה היא, שמצווה על בית דברים. אחד, תורה ומצוות, מצוות השם, אשר כבר נודעו לישראל מפי משה. דבר שני, אשר יגזרו רבותינו הגדרים והסייגים אשר יחדשו. הרי עם ההתפתחות של הטכנולוגיה, עם ההתפתחות של הזמן, עם ירידה לגלות, בהרבה דברים, הרבה דברים השתנו בתורה, ברוך הבא. הרבה דברים השתנו, לכן אומר לך, שמור ושמעת. אומר לך, זה שתי דברים. על דברים שכבר עכשיו התורה ציפתה אותנו, ועל דברים שחכמי הדורות, עם התפתחות הזמן,
יגזרו כל מיני דברי דרבנן, אמירה לגוי, מוקצה, דברי חול בשבת וכו' וכו'. לכן הוא אומר, הוא בית אשר יגזרו רבותינו, הגדרים והסייגים אשר יחדשו. לזה אמר ככה, כנגד התורה והמצוות שהם ידועים כבר בתורה, אמר שמו. את זה אתה כבר יודע, שמו. וכנגד הדברים המתחשים מרבותינו, זל, אמר ושמעת, וצריך לקבל כל גזרת רבותינו זל, הוא סייגיהם. והוא מה שרמז במאמר, את כל פירוש, את לרבות גזרות ושמירות וגדרים שיחדשו רבותינו. ואומרו כל פירוש, שבאמצעות הגדרים יהיו הדברים נשמרים. כי אם אתה לא תשמע לרבנים, גם הדברים מהתורה יישקחו בתהליך, במהלך הזמן. לכן הוא אומר לך שבאמצעות הגדרים יהיו הדברים נשמרים, בשלמות. והוא אומר כל הדברים. כי זולת זה, אין המצווה נעשה כולה בשלמות. שבאמצעות הגדר אין נגרע ממנה דבר. וגם אומר למען יטב לך ולבניך, כי גדרים מוסייגים שעשו רבותינו זל, הוא דבר המעמיד דורות עם בני ישראל לעולם, להבדילם מכל כיעור והדומה לו. אה? ראית מה זה? איך כבר משה רבנו כבר ידע שיהיה חידושים בהלכות ויהיו הרבה דברים, לכן הוא אומר לך שמור, ושמעת את כל, את לרבות מה שיגזרו רבותינו. לא. ככה לא. כי תורה שבכתב ותורה שבעל פה, על כל זה נאמר שמור, זה כבר. בחלומות בלילה של כבודו. לא. אין דבר כזה. זה טעות של כל העולם. תורה שבכתב ותורה שבעל פה ירדו ביחד. זה בא עסקת חבילה. מה שאנחנו רואים חכמים מחברו אחר כך, זה מוקצה. זה גזרות דרבנן. עכשיו במדבר הם קיבלו תורה שבכתב ותורה שבעל פה. שמשה עלינו רבה לקבל את בהר סיני, קיבל את הלוחות ואת התורה ואת המצוות. את התורות. איזה שתי תורות? תורה שבכתב, תורה שבעל פה. זה כבר קיבל בסיני. נכון. זה עוד עניין. זה הוא ידע. מה שאומרים פה זה על גזרות דרבנן. זה מצוות נטילת ידיים. זה חנוכה. זה פורים. זה עירובים. זה... כן? לא. לא היה להם מוקצה במדבר. גם לא היה לו בעיה של אמירה לגוי. הבנו את הנקודה. יופי רבי עוזי, תודה. פירוש, כי דברים שגוזרים חכמים, שמעת זה גזרות, אינם קיים לעשות את הטוב וישר בעיני השם, שכל דבריהם רביד הזהב, וכפי זה מאמר כי תעשה את הישר והטוב, הוא גם כן תם הציווי ושמעת, כי בזה תעשה את הטוב והישר, שציווה השם. באמצעות הגדרים והסייגים, וזה מלבד הטוב המושג לדורות מאמצעות דבריהם, ולדרך זה אומרו, כי תעשה, כן, ולזה אומר הרב, ובזאת הגדרים והסייגים, ולזה מלבד הטוב המושג לדורות מאמצעות דבריהם זל, ולדרך זה אומר כי תעשה הוא טעם נוסף למאמר ושמעת. עוד ירמוז, הכתוב במאמר, שמור ושמעת, שלא יאמר אדם, למה לי ללמוד שמועה זו, אחר שעמדתי עליה, וידעתי מה שיש עליי לשמור במצווה זו? תלוי נאמר, שמור. פירוש, והגם אחר ששמרת, וממוצא דבר אתה יודע, שקדם ועמד על הדברים לדעת את אשר ישמור, אף על פי כן, ושמעת. פירוש, אינך פטור מהגעת בשמיעתה של מצווה. לכן בן אדם אומר, מה? הם חזרו פה, נתנו לנו גדר. שאני לא ייפול פה, אבל למדתי סנפלינג, אני לא ייפול, אין לי מה לדאוג. למרות שאתה יודע את הטעם, ואת אומר, אני בגדר ובסייג שרבותינו נתנו, אני לא ייפול, שמעת, תשמע להם, אל תשמע לעצמך. גם אם אתה חכם גדול, אתה צודק, אבל אתה בכל זאת תעשה מה שאומרים לך, כי לא תמיד חכמים, הם גילו מה הטעם האמיתי של הגזרה שהם גזרו. עוד יתבהר על דרך מה שאמרו, ונשלמה פרים שפתנו. והנה, לפי מה שאמר שמור ושמעת את כל הדברים, ודבר זה הוא מן גדר הנמנע
שיכול אדם לקיים את כל הדברים. לזה אמר שמור פירוש, כנגד מצוות לא תעשה, שהם ביד האדם, לשמור עצמו מכל מצוות לא תעשה, וכנגד מצוות עשה אמר, ושמעת פירוש, יקיים את המצוות בלימוד שמיעתה, בפה. ובזה נחשב עליך, כאילו בא לידיך וקיימת אותה. ומעתה יכול לשמור ולעשות את כל הדברים. בלא תעשה, אתה יכול לקיים את כל הלא תעשה, אבל בעשה אתה לא יכול. אבל שמעת, אז שמור, זה לא להיקשר בלא תעשה. ושמעת, זה מצוות עשה. אז אלה המצוות שאתה לא יכול לקיים. לא היה לך בן בכור, לא נולד לך בנים, פדיון הבן וברית מילה. אבל תלמד את המצוות והשמיעה במצווה כאילו שקיימת אותה. לכן אתה יכול להתקיים את כל המצוות. עוד, בוא נגמור רגע את הפסוק הזה. תראה, אני מביא לך כמה פירושים רק על ה... לא, תראה, לא גמר הפסוק הזה. תראה כמה פירושים הוא מביא לך רק על זה. עוד אחד. עוד יתבהר על פי דבריהם זל שאמרו, לגרס איניש ודר לסווה. קודם כל נתתי גרוס. אחר כך תנסה להבין מה אמרו. שמור ושמעת פירוש, שמור שישמור ידיעת ההלכה ואי הגרסה. שמעת מה זה? כן, מה זה הגרסה? לדעת את ההלכה, שולחן ערוך. אתה קודם כל צריך לדעת שולחן ערוך. אחר כך תלמד בית יוסף. אחר כך תבוא לבית יוסף, תשאל אותו למה פסקת ככה ולמה פסקת ככה. כן, אחר כך תסבר. סברה. אבל קודם כל תדע את מה? את השולחן, זה המושג ש... חידוש יפה זה. לכן אומר לך מה שחזל אומרים. לגרוס איניש והדר לסבר, את הסברות, למה הלכות, זה אחרי שתדע את ההלכה. אתה קודם כל צריך לדעת מה אני צריך לעשות. למה ככה? זה אחר כך תלמד. לכן אומר לך קודם כל, שמור את ההלכה. שמעת, אחר כך תשמע למה. אבל קודם כל תקיים. הבנת חביבי? תגיד את זה לברוך. קודם נעשה, אחרי זה נשמע. הוא נעלם. שאמרו לי גרס איניש והדר לסמר, והוא אמרו שמור ושמעת פירוש שמור, שישמור ידיעת ההלכה והיא הגרסה. ושמעת היא הסברה, לכוון שמועותיו בשכלו. עוד יתבאר על דרך מה שאמרו, כי מישהו בעל עבירות, שמעת תשמע עכשיו חידוש, מישהו בעל עבירות, שהרי דעת התורה ננעלים בפניו, הוא לא יכול לדעת שום דבר, ותמצא, כי שהרי פתחי הבנה בדברי תורה, הם הקושיות שיעמדו בפני אדם, והם סוד הקליפות המתאבים מעבירות האדם, וזה שהעיר הכתוב, במאמר זה שמור, ושמעת הפירוש, אם אתה רוצה לעמוד על אמיתת התורה, להבין את המראה, אתה חייב קודם כל לשמור את המצוות, לבל תעבור עליהם, ובזה אחר כך ושמעת את כל מצוות השם. מה? אני קודם כל מה שאומרים לי. תלמד, לא, אלו, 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 אתה תנסה להבין, אתה קראת לפני זה מה אמרך, מה זה שמור? אמרך, בהתחלה איניש לגרס, מה זה לגרס? לא, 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 אז לא הבנת מה זה לגרוס. לגרוס זה לדעת את ההלכה. עוד פעם, אני לא לומד בעומק של שכל, אני לומד מה אני צריך לעשות. זה לא גרסה. גרסה זה שאתה גורס מה שאנחנו רגילים לגרוס תהילים, לא. בהתחלה, אדם, בהתחלה, לגרס איניש, אחר כך לסבר. הכוונה אומר, קודם כל תדע מה אני צריך לעשות. איך עושים נטילת ידיים? אתה קם בבוקר, לוקח את הכלי, עושה ככה. תקרא לזה לימוד, זה נקרא גרסה, כי אתה לא גורס עם זה עם הבנה. כי אתה שמעת, בבוקר אתה קם, את הכלי שלוש פעמים, ימין, שלוש פעמים, שמאל בסירוגין, ככה. תעשה. אחרי שתעשה, אתה תוכל להבין למה. אבל אם תרצה להבין למה, לפני שתעשה, לא תבין בחיים. שמה זה משהו אחר, זה לא מה שעומד פה על הגרסה. מה לגרסה? גרסה דיינקותא זה מה שראיתי את אבא ואמא שלי עושים, כן? את ההלכות, איך שהם עושים. אנחנו רגילים, גרסה זה רק בחומש, איך שהאוזן שהיא קלטה את הפרשה. לא, זה גם יש לשון כזה, אבל פה הלשון של גרסה, זה כוונה, אתה יודע מה אני צריך לעשות מצד ההלכה, איך אני צריך להתנהג. אחר כך, תשמע, למה ככה? כמו הרב כנפו, הרב בן חמוד, שאל אותו.
הם לא אוכלים אורז בפסח. אז הוא קודם כל לא אוכל. למה? לא מעניין אותו אחר כך, לא משנה. אבל הוא קודם כל לא אוכל. עוד יתבאר. כן, הרב. לא, מותר לו ללמוד, אבל הוא לא יכול להבין. הוא יוכל ללמוד את התורה, מה אני צריך לעשות, אבל לא להבין את התורה. עוד יתבאר על דבריהם, אם הרב דומה למלאך השם צבקות, תורה תבקשו מפיו. והוא אמרו, שמור, פירוש. אם הוא בשמירה, מי? הרב שלך, ששומר את התורה, אז ושמעת התורה מפיו. ואומרו את כל הדברים, לדרך זה יתברר על פי מה שאמרו בחגיגה. וזה לשונם, רבי מאיר, איך יגמר תורה? שואלת הגמרא בחגיגה, איך למד רבי מאיר הקדוש תורה מפי אחר, מאלישע בן אבויה, איך למד ממנו? ואמר, כי הפסוק אומר, שפתי כהן ישמרו דעת ותורה יבקשו מפנו, מי שהרב דומה למלאך השם צבקות, רק אז תוכל ללמוד ממנו. אמר יש לקיש רבי מאיר, קרא אשכח ודרש, את אוזניך וליבך תשית לדעתי. אתה את האוזן תשמע ממנו. אבל את הלב שיהיה לך איתי. את הפסוק הזה הוא דרש רבי מאיר, ולבך תשית לדעתי, לדעתם לא נאמר, אלא לדעתי, זאת אומרת, כל מה שאתה לומד, זה בשביל לחבר אותך אליי, אלא לדעתי, כשהוא קראי הדדה, אז זה נוגד את הפסוק, אם הרב דומה למלאך צבאות, זה יש קשיה בין שתי הפסוקים, כשהוא קראי הדדה, אומרת הגמרא, לא קשיה בגדול, לא בקטן. אם אתה בן אדם גדול כמו רבי מאיר, אז תעשה מה שרבי מאיר עשה. אבל אם אתה קטנצ'יק, תעשה מה שחכמים אומרים. אל תשמע ממנו תורה, כי אתה אין לך מוח לעשות את הסלקציה בין מה שהוא אומר לבין מה שהוא מתכוון. אבא גדול, אבא קטן, ואמרו עוד שם, וזה לשונם דרש רבה. מאי דכתיב אל גינת אגוז ירדתי, אל גינת אגוז ירדתי, אשכחי רבא בר שילה לאליהו, אמר למאי קווית קודשה בחו, מה עושה הקדוש ברוך הוא, אמר לכאמר שמעתה מפו, מה יודקו לה הוא רבנן, הוא מפרד רבי מאיר לא כאמר, אומר, שואל אותו, תגיד לי, מה הקדוש ברוך הוא עושה למעלה, אומר, הקדוש ברוך הוא חוזר על דברי תורה שהוא שמע מהחכמים, אבל מה שרבי מאיר בא לנס אומר, את זה הקדוש ברוך הוא, את התורה שרבי מאיר הוא לא מזכיר למעלה בשמיים. למה, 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 אמר להם הקדוש ברוך הוא, שאמר את השמועות של כולי ורבנן, אבל מה שרבי מאיר אמר, לא כאמר משום דגמר שמעתה מפום עד אחר, כי רבי מאיר קיבל את התורה ממקום לא טוב, לכן הקדוש ברוך הוא לא מזכיר את התורה הזאת, אמר לרבי מאיר, אמר לרבי מאיר, רימון מצא, קליפתו זרק בתוכו אכל, אמר לאשתה כאמר, מאיר בני, מאיר בני, הנה לפי דברי מזל, הגדול יכול ללמוד מהרב, הגם שהיא הרב רשע, מה שאין כן ילד קטן, והרמב"ם זל מצינו שכתב שאין ללמוד מהרב, אלא אם כן הוא מלאך השם צבאות. זאת אומרת, הרמב"ם לא תפס את השיטה הזאת של רבי מאיר בעל הנס, אמר לך לא, אם המלאך לא כהשם צבאות, אם הרב לא כהשם צבאות, אל תלמד ממנו תורה, ולא חילק בין גדול לקטן כדברי הגמרא, וראיתי לבך שכתב, שלא חילק בגמרא, אלא לדעת רבי מאיר, אבל השס אינו סובר כן. בדייק לשון השס, שאמר רבי מאיר, קרא אשכח ודרש. כן, משמע, דווקא רבי מאיר, הוא סובר ככה, אבל חכמים לא מסכימים איתו. ואין דבריו נכונים, של מי שלבח. אחד, מניין לא לתלמוד, לומר שמעשה רבי מאיר במחלוקת עומד, כל שאנחנו יכולים להשוות בדברי סברה, ועוד ממה שמקשה לרבי מאיר, מדרשת כי שפתי כהן ישמעו דעת, ותורה יבקשו מוכח, שחפץ להשמותם, שאם אתה אומר, טוב, בקיצור, עכשיו נכנס לך לפלפול חזק מאוד, עכשיו זה כמו תוספות, האור החיים הזה, להראות לך מה הגמרא סוברת, מה רבי מאיר סובר, מה זה סובר, רק בוא נקרוס את זה עד הסוף, אם כן, מה מקשה התלמוד, מדרשת כי שפתי כהן ישמעו דעת, אם לא שתאמר, שסובר שדרשה זו מוסכמת, שאם לא כן, היה יכול רבי מאיר, שאם לא כן, היה יכול לומר רבי מאיר, אינו דורש כן. ואם תאמר שזוהי כוונת המתרץ, שאמר רבי מאיר, קרא אשכח, הוא פירוש ואינו מודה בדרשת שפתי כהן, אם כן, מה הוא חוזר לומר, קשו קראי הדדה? תראה, הוא תוכן לך את הגמרא, את כל הסוגיה, את כל השיטות. אם הדורש זה, אינו דורש זה. ועוד הרי רבה, שהוא המורה האחרון, דרש אל גינת אגוז ירדתי. מה האגוז הזה? הגם שהוא מלוכלך בתית,
אין אוכל שבתוכו נמאס, עד כאן. בדברים אלו הם כסברת רבי מאיר, וידוע דה הלכה כרבה, הגם שנאמר שמעשה רבי מאיר במלחוקת שנוי, ועוד, ואם דרשתי כי שפתי כהני, בן לגדול בן לקטן, רבי מאיר לבד, הוא שסובר לחלק, מה משיב רבא בר שילה לאליהו, רבי מאיר רימון מצא, הלא אינו סובר כן, אלא רבי מאיר רק, אבל השס סביר עלי שאין היתר ללמוד אלא מכמלאך, בן יהיה גדול, בן יהיה קטן. ועוד, מה ראיה גדולה מזו שהסכים השם על מעשה של רבי מאיר שחזר ואמר שמועה מפי ורש, אמרו לו, רבי מאיר, רימון מצא וזר, הקדוש ברוך הוא כן בסופו של דבר הזכיר את השמועה של רבי מאיר. ואם תאמר, הקדוש ברוך הוא מתחילה, מה סבר? איך הקדוש ברוך הוא חזר בו כביכול? בהתחלה משמיע, בהתחלה לא משמיע. ואם תאמר, הקדוש ברוך הוא מתחילה, מה סבר ולבסוף מה סבר? שאין לומר שנעלם מעיני השם חס ושלום הטעם שאמר רבא בר שילת, רבי מאיר רימון מצא. מה, הקדוש ברוך הוא לא ידע את זה? דה. דה, עכשיו הוא מביא לך את המסקנה, תראה את המסקנה שלו. דה. כי יקפיד השם על האדם בעשותו דבר שלא יהיה בו נקי, אלא מהשם ולא מאדם. ויחשוב לו לחטא עד שיהיה נקי מהשם. אדם אומר, תשמע, בן אדם עושה איזשהו דבר, כלפי אנשים זה לא בסדר. אבל אם תבוא לבית דין של מעלה זה בסדר. הקדוש ברוך הוא אומר, אני לא סופר אותך. אתה לא תעקוף את האנשים להגיע אליי. אתה תמצא חן ושכל טוב בעיני אלוקים ואדם. זאת אומרת, למרות שמבחינת שמיים, המעשה שאתה עושה הוא בסדר גמור, אני חותם עליו. אבל מכיוון שבעיני האנשים זה לא נראה טוב, אתה לא תעלה אליי. לכן תשמע מה אומר לך. דה, לכן בהתחלה הוא לא הזכיר אותו. דה, כי יקפיד השם על האדם בעשותו דבר שלא יהיה בו נקי אלא מהשם ולא מהאדם, ויחשוב לו לחטא. הקדוש ברוך הוא יחשיב לך את זה לחטא, למרות שאצלי אתה בסדר, אבל אם איתם לא הסתדרת, אז אני מחשיב אותך לפי מה שהם פוסקים, עד שיהיה נקי מהשם ואדם. ולזה, כשעשה רבי מאיר מעשה זה, שהיה למד מהאדם, שאינו כמלאך השם, היה רבי מאיר נקי מהשם, אבל לא מאדם, וכל עוד שלא נודע טעמו, אם זך וישר פעלו, וזה סיבב, שלא היה השם אומר שמועה מפיו, להיותו חסר השלמות, אבל אחר כך שנאמר בישיבה של מעלה, טעם לשבח, דנו את רבי מאיר, הפוסקים, הכוונה דנו אותו לקו זכות במעשיו, אז נכנס בגזר, והייתם נעקים גם מישראל, ולזה תקף ומיד חזר ואמר הקדוש ברוך הוא, שמעתם משמו, ולעולם האמת, כדברי רבי מאיר. והנכון, אז איך הרמב״ם לא את כל זה ידע? עכשיו הוא רוצה להיות סנגור של הרמב״ם, אבל הרמב״ם לא חילק בין קטון לגדול, כמו שחילק רבי מאיר, אז איך הרמב״ם כביכול לא היה בסדר? והנכון לתת טעם לרמב״ם, שהוא סובר שבזמן הזה אין דעת שלמה. כשתיקרא גדול להתיר לו ללמוד מחכם רשע, שדווקא רבי מאיר בתקופה של אז, שהיה שלם בדעת ובידיעה, הוא שאותר לו הדבר, שאין לחוש, ודאי שילמוד ממנו ראשו, הוא לא ילמד מאלישע אחר את הדברים הלא טובים. ואולי, כי לזה דייק התלמוד ואמר, רבי מאיר קרא אשכח ודרש, רבי מאיר רימון מצא, פירוש דווקא גדר זה של רבי מאיר, הוא שישנו בהתאו זה, שתהיה רבי מאיר, תעשה כמור, לפי שהוא ודאי יזרוק את הקליפה ולא יאכל אל את האוכל. בסברה זו נכונה וסמוכה מעצמה היא, ולזה סתם הרמב״ם לאסור ללמוד מהרב שאינו כמלאך, בן לגדול, בן לקטן, כי הדורות נתמעטו, ואין לנו היתר זה, אלא ברבי מאיר וכיוצא בו. רוצה עולמד מדבריהם ז"ל, שאמרו עם הראשונים כמלאכים, ועל פי זה יתבהר, על הנכון אומרו שמור ושמעת את כל הדברים פירוש, מתי אני מתנה עליך שאין לך להבין שמוע אלא מאדם שהוא משמר את התורה והמצוות, אלא ודאי למישהו קטן וחסר לשמוע כל הדברים, או רובם שהרוב ככל, אבל הגדול שאינו צריך לשמוע אלא חלק קטן, יכול הוא לשמוע אפילו מאדם שאינו שומר תורה ומצוות. כרבי מאיר, שהיה לומד תורה מאחר, אגם שלו היה משמר את התורה ומצוות, שהיה זורק קליפתו ואוכל תוכו. לכן נפקמינה, אם אדם נמצא, לכן הפוסקים לא מרשים ללכת לאוניברסיטה, לקמפוסים, אתה הולך ללמוד באוניברסיטה, הנדסה, מה אני לומד? אבל הפרופסור הזה, המוח שלו טמא. הפרופסור הזה באוניברסיטה, למרות שהוא מלמד מה שמלמד, אבל הוא לא שומר שבת, הוא לא שומר טהרה, אז, והרבה פעמים הוא גם יגיד את ההשקפה שלו, אז הרבה אנשים שיכולים להריץ את הפרופסור, איזה ידע, איזה מוח, איזה מוח, איזה זה, אז הם יכולים גם לקבל את הדעות, ההשקפה שלו, ולכן אסור ללמוד אצל האנשים האלה,
שהם לא בסדר. אבל רבי מאיר הוא רבי מאיר. לכן גם בקמפוסים של חרדים יש הנהלה ויש רבנים, שאנחנו לפעמים אין ברירה, מביאים מרצים שהם חילונים, אבל אנחנו מגבילים אותם ושומרים עליהם ומכניסים אותם ומגבילים אותם שאתם תדברו פה רק את מה שצריך בכלכלה, בפיזיקה, בכימיה, מחשבים. אבל את השיטות שלך, על מי אתה מצביע, מי אתה, זה תשמור לעצמך בבית. טוב. לא, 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 לא. עכשיו יש פה זה, אנחנו מוגבלים בזמן. אז אנחנו עכשיו, אתמול הסברנו שיש במוח חוכמה, בינה ודעת. הסברנו מה זה אתמול חוכמה, ללמוד את העיקרון. בינה זה התבוננות בחוכמה, ודעת זה לחבר את החוכמה והבינה ביחד למציאות שלי. אתה למדת תפירה, אז יש לך את חוכמת התפירה. אתה מתבונן באותו קליינט מה הוא רוצה. ובדעת אתה רואה מה יש לו בכיס, איזה תקציב הוא יכול לממן, בשביל לדעת עם איזה חומר להשתמש, עם איזה חומר גלם, ולמתי הוא צריך את מה שהוא צריך, אם אתה יכול לספק לו את הסחורה. לכן זה נקרא חוכמה, בינה ודעת. בסדר? יופי. עכשיו בוא נראה. וכשהפסוק אומר לנו, וידעת היום והשבות אליך, הפסוק מגלה לנו, לכן ברוך אתה השם חונן הדעת, כי הדעת זה הכל. אם יש דעת, יש הכל. אם אין דעת, אין כלום. דעת קנית, מה חסרת? דעת חסרת, מה קנית? רק הדעת בכוחה להעתיק את הידע השכלי. לכן הכוח של הדעת להעתיק את השכל לרגש. למרות שאני לא מרגיש, אבל בשכל אני יכול לגרום לעצמי להרגיש. מתוך קביעות וחוזק המוח בבחינת הדעת, הדבר מכה שורשים בנימי הלב, שאתה קשור לדבר, עד אשר יבקע ויחוש את אלוקיו. לכן כשאתה בא לבית הכנסת, אתה אומר, אני יושב פה, יש כאן שכינה. אתה לא מרגיש, אבל אתה אומר, יש השכינה פה, השכינה פה. אתה למדת את ההלכה. מה זה ההלכה? הלכה שבית כנסת נקרא בית מקדש, מעט. כל אבן שיצא בזמן החורבן, איפה שהיא נפלה אבן, מה יש שם? בית כנסת. זה חוכמה. אז החוכמה הזאת היא של הפסוק שאני יודע שזה תורה שבכתב, עכשיו אני מחבר אותו תורה שבעל פה רבי עוזי, שזה הבינה, אני מתבונן, מה? פה זה בית הכנסת? פה יש שכינה? פה זה ככה? זה הבינה. הדעת זה עכשיו שאני גורם לחוכמה, שאני יודע שזה מקדש מעט, ובינה, שהתבוננתי מה זה קדושת בית הכנסת, החיבור שביניהם בדעת אני מוריד את זה שהלב שלי ירגיש את מה שאני יודע, ואז אני מתרגש בבית הכנסת, ואז אני לא מדבר איך שאני רוצה, ואז אני יודע להתנהג לפי, כן? לכן אומר, עלה בידינו שאין די שאדם יהיה שקוע במחשבתו כל הזמן בענייני תורה, יראה אהבה, אהבת עבודה. אלא בנוסף לכך צריך שהכוח החושב יפעל בחוזק ובתוקף. מחשבה זכה, מחשבה ברורה. ודאי שכל זמן שאדם איננו זך וטהור, קשה עליו לחשוב מחשבות זכות וחדות. אולם, כל אדם, לפי מדרגתו, ישתדל בזאת כפי כוחו. איך להגיע למדרגה שאנחנו רוצים להגיע. השכל קשה לו לעבור מנושא לנושא. מה הכוונה אופר? אחד הדברים המונעים ביותר את האדם מלחשוב מחשבות זכות וחזקות הוא התרדה העולמית. התרדה, שאדם טרוד, המוח שלו, התרדה הזאת תופסת לו את המוח. כן? טבע האדם שאינו יכול להתרכז בכמה עניינים בו זמנית ואינו יכול לצאת בקלות מנושא לנושא. וכל שכן בגמרא, כן, אומרת הגמרא במסכת שבת, לא אמין עליך, כי כאי רבא באי מסכתא, לא תשיילה במסכתא אחריתי, דילמה, לאו דעתי, אפילו תנאים, אפילו המוראים, אומר לך, תשמע, אני במסכת הזאת, אל תקשה לי קושיות מאיפה? מסכת אחרת. עכשיו אני לומד איתך ראש השנה, עכשיו שופר. סוכות, תן לנו לגמור ראש השנה, נדבר על סוכות. למה? הראש שלי לא נמצא שם. הוא פירש רש"י, שאין ליבו, כן, למסכת הזאת. עד כאן לשונה. כלומר, השכל יכול לעבור בקלות יחסית
כן? מעניין לעניין, אולם ליבו של האדם, זאת אומרת, בשכל אולי אתה יכול לעבור, אבל הלב שלך לא שם, כן? לכן, בן אדם, כן? מה ההבדל בין איש לאישה, לדוגמה, אני מדבר בצורה כללית, לא על מקרים יוצא דופן, כן? אישה אלמנה ובעל אלמן, מי יותר קל לו להתחתן? לאיש. למה? כי לעבור, כי האיש הוא לא כל כך רגשי כמו האישה. האישה יכולה להיות במציאות שלא תרצה להתחתן יותר. למה? היא כל כך קשורה והיא מרגישה שהיא חייבת לשמור נאמנות גם אחרי שבעלה מת. היא לא מסוגלת. כן, הבנת? לכן, ותיתן לבעלה גם יאכל איתו. למה היא נתנה גם לבעלה? איך אתם יודעים את החומר הזה טוב אתם? טוב. חביבי, אם אני הולכת, אתה לא תתחתן עם אחרת, אתה גם תבוא איתי. הבנת? בקיצור, בקיצור, זה הרעיון. הרעיון, הרבה פעמים, זה גם כי אנחנו, כשאדם בונה הרצאות, במיוחד בסמינר שאומרים את זה, יש הרצאות שכליות. אין בעיה אחרי ההרצאה הזאת, תשמע את ההרצאות הזאת. אבל יש הרצאה שאחרי ההרצאה אסור לשמוע כלום, צריך שקט. צריך להיות מרוכז. כי התחברת לחוויה רגשית פה, זה לא רק שכל, זה לא רק ידע. משיעור פיזיקה וכימיה אתה יכול לעבור משיעור לשיעור. תוך שתי דקות, שלוש דקות הפסקה, תלמד כימיה, פיזיקה, ביולוגיה, אין בעיה. אבל משיעור ששייך להיסטוריה של עם ישראל, הביאו איזה מרצה מרגש, איזה משהו שקשור רגשית לנושא, אתה לא יכול ללמוד אחר כך שיעור הזה פיזיקה, אף אחד לא עובר לשיעור. זה הרי. לכן, כשאדם עובר חוויה רגשית, הרבה פעמים, בן אדם עובר איזה חוויה רגשית, אתה בא עכשיו ונכניס לו דבר, הוא לא שם. מה אתה מדבר איתו על זה? הוא לא שם. תראה שהראש לא פנוי. מה אתה מדבר איתו עכשיו? לכן בן עכשיו יושב אבל. יש משהו. אתה בא אליה, מנחם אותו. מה עם ההלוואה? אתה מבין? תגיד לי, אתה בסדר? מה? איפה הראש שלי? תגיד לי, מה אם אתה לקחת מה? אתה צריך להחזיר. עכשיו זה הזמן. עכשיו זה הזמן. בן אדם שהוא במטענים רגשיים, תיתן לו להשתחרר מזה. אתה לא יכול לדבר איתו על דברים שהוא לא שם. לכן, תלמיד חכם אמיתי יכול ללכת משבעה לשבעה. משבעה של חתן וקלה לשבעה של נחם אבלים. למה? כי המוח שלו מפעיל את הרגשות. הוא עכשיו בא לנחם אבלים, הוא יכול לבכות איתם. הוא יוצא, הולך לשבע ברכות, יכול לרקוד עם החתן. איך לפני 10 דקות היית פה בוכה ועכשיו אתה רוקד? איך זה? כי התלמיד חכם אמיתי, על ליבו ברשותו. אני במוח, יודע שאני פה, אני מתכנן את הדפוס התנהגות שלי, המוח שולט על הלב. אני מפעיל עכשיו בלב, רחמים. אני מפעיל עכשיו בלב, חסדים. אני מפעיל עכשיו בלב, דינים. אישה לא יכולה לעשות את זה. זה לעשות שנשאר בינה, כן? בינה יתרה יש לאישה, אבל אנשים דעתן קלה, כי בדת יש שתי מוחים, יש חסדים וגבורות. אז יש לה רק צד אחד. לכן אישה שהיא עוברת חוויות רגשיות, הרבה יותר קשה לה לעבור מחוויה לחוויה. מה שלא כן אצל גברים, כי המוח עובד אחרת. טוב, הבנת אותי הרב? הבנתי, טוב. לכן אומר הרב, שאין ליבו למסכת הזאת, כלומר, השכל יכול לעבור בקלות, מעניין, אבל הלב לא. ליבו של אדם קשה לו מאוד לעבור מנושא לנושא. מי שכל חייו פועל עם שכלו, אינו מרגיש כל כך קושי לעבור מנושא ונושא. אולם, מי ששכלו מעודק עם ליבו, קשה לו מאוד לשנות נושא בתקיפות. זה ההבדל בין איש לאישה, לכן לגבר יש את התפילין, לחבר את המוח ללב. אצל אישה זה בילטין, זה בנוי, ככה. האדם מוכרח להיות שקוע רק בנושא אחד. תראה מה אומר. עניין זה שייך בו שתי חלקים. כן? נפרש. בגשמיות, טבעו של אדם, בזמננו, כן? שכולו מלא טרדות.
איך הוא תביא את הדגן, לשלם את הזה, ללכת לפה, להעביר את הגמח, להעביר לפה. כל הזמן המוח של אדם בטרדות. תשלומי חשבונו, טלפון, פלאפון, קניות. אדם כולו טרוד. ועסוק, אין לו מנוחה נפשית. זהו אחד מן המפריעים הנוראים למחשבה זקה. אדם כזה בכלל, בקושי נקרא עבד השם. הוא יכול לבוא לבית כנסת תפילות, אבל התפילות שלו משפה לחוץ. כי הוא טרוד, הוא לא בנה את עצמו עדיין. מחשבה זקה שייכת באדם רק כאשר הוא רגוע ושלב. טוב לו. יש לו שליטה על המצוות. אין אדם שאין לו זה, אבל אני עכשיו לא שמה. החובות, העניינים זה לא שלי עכשיו, אני עכשיו במקום אחר. ולכך העצה היעוצה קודם כל שאדם, אנחנו רוצים להגיע לאהבת השם, העצה היעוצה היא שאדם קודם כל יסלק מעצמו כל עניין שאין לו בו הכרח. לא סתם חזרה באו ואומרו לך, טוב, פת חרבה. שלווה בה. שלווה. אם יש לך שלווה, אתה תהיה מחובר אליי. אם לא, הגשמיות תשגע אותך, טבחים לא תהיה מחובר אליי. כמו שאמרנו, כל החיים אתה תהיה בעולם השקר. כי עיקר מה שנצטרך בעבודת השם בתחילה הוא המנוחה והשלווה. וגם אותם חלקים שהם ההכרח, מה שאני צריך, שאני חייב, יקבע להם זמן, מתי לעסוק בהם. פרנסה, יש לי את הזמן שלה. עניינים האלה, אני קובע את הזמן. אבל עכשיו יש לי את השעתיים, שלוש, אני בשלווה, אני רגוע עכשיו. ובשאר היום, לא יחשוב בהם, אלא יהיה ליבו פנוי לעבודות בראור. זאת אומרת, אתה צריך לא להיות שלבלה, כולך במערבולת, טק, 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 כל הזמן. אין לו רגע יישוב הדעת. זוהי נקודה קצת קשה, מכיוון שהמחשבות צצות ועולות מאליהם. אני לא שולט על זה. אולם, זהו חלק מן העבודה להסיר את המחשבות שאין בהם תועלת כרגע. לפעמים עכשיו אתה יושב ומתחיל ללמוד, פתאום אחרי זה בא איזה רעיון. אני צריך להתקשר להוא, אני צריך להתקשר לאמא, אני צריך לראות מה אמא. תשב חביבי, אתה יודע מה? תשב, תעשה לך ריכוז. מה אתה צריך טלפונים? תגמור עם אותם. 5-10 דקות, לך תגמור. יאללה, עכשיו תבוא, שקט. אבל תראה כל פעם צץ לו איזה רעיון. למה? כי הוא לא רגוע. העבודה שלי להשתלט על זה מתוק. לא לתת לדברים האלה להיכנס איך שהם רוצים. טוב. עכשיו אומר, זה הטרדות בגשמיות. אומר, יש גם טרדות ברוחניות. איך? הטרדה הרוחנית מצוי היום מאוד שאדם טרוד בכמה נושאים של לימוד. הוא גם יש לו חלק של עיון בלימוד, יש לו חלק של בקיאות, יש לו הלכה, יש לו זמן לחזרה, משניות, שמירת הלשון. ובכל נושא, הוא רוצה לדעת אותו מצוין. הוא רוצה לדעת אותו היטב. וגם מעמיד לעצמו הספקים בכל אחד. אני גומר את החודש, אני גומר את זה, גומר את זה. כן? צריך לדעת שאי אפשר שהלב יהיה בכל כך הרבה עניינים. אי אפשר. האדם מוכרח לבחור לעצמו נושא אחד, שהוא העיקרי, ושם יהיה ליבו נתון, כן? במדרגה הגבוהה ביותר, שזה התורה לשמה שלו, כן? ואין סתירה מאחד לשני, מכיוון שיש מה שנקרא, כן? טוב, אחר כך נסביר את הדברים. צריך זהירות יתירה, שעניין הכמות הנלמדת לא יבוא על חשבון נתינת הלב בתוך הלימוד. זאת אומרת, אתה צריך ללמוד, יש דבר שזה הדבר העיקרי שלי, זה פה. אני יכול ללמוד עוד דברים, אבל אתה לא יכול ללמוד גם את זה בעיון, גם את זה בעיון, גם את זה. אין לך מנועים לזה. לכן אומר הרב, צריך זהירות יתירה שעניין, הכמות הנלמד לא יבוא על חשבון נתינת הלב בתוך הלימוד. כמו שרשי אומר, שאין ליבו למסכת הזאת. הוא לומד שתי מסכות, אבל הלב שלנו נמצא איפה? במסכת אחת. רשי דייק בלשונו ליבו, ולא רק שכלו, כי יכול להיות שבשכל אתה מקיף את שתיהם. אבל הלב שלך נמצא רק במקום אחד. כאשר יזכה האדם ויהיה לו עניין אחד שבו יעסיק את עצמו מבוקר עד לילה, יתפתח בו הכוח השכלי היטב, ולאט לאט יחדרו הדברים אל הלב. טוב, אחר כך נראה איך כל הדברים הללו קשורים במה מפריע לאדם להוריד את מה שהוא יודע וידעת היום והשבות אל לבביך. עד כאן להיום. רבי חנניה.